אבל למה את עושה לי ככה? טוב, חלק 2, סקין קר טו מאמי. בימים האלו בממ"ד, בין הריצות, יש לנו מלא זמן פנוי, מה נעשה? סקין? כן? מה כן? סקין קר. קר. אני מתחילה מטונר. אם לא תעשי בעדינות היום, זה הסוף אני שלה. עדינה כמו ציפור. קודם כל אנחנו מאחדים שנייה את הפנים. איך את צרופה על קרם עיניים? תסתכלי למעלה. טיק. הנה זה בא. אוקיי, עכשיו סרום ויטמין C שאנחנו... אני מכורה לו. הוא גם נספג בשניות, שזה דבר שאני... אבל למה את עושה לי ככה? יאללה תקן. הופה. שימי לי בצוואר גם קצת. זה מגיע עם מסאז', לא תאמיני. וואו. הנה, היא פירקה לי את הפנים. קרם לחוץ, זה אוקיי. לחוץ שנשאר עם מיטה, פשוט אחר כך. איזה כיף להתאפר אחריה. אחריה. זה עושה כזה קצת ברק בפנים. לא. בואי אם נראה. לי יהיה סקין כזה בגיל 62, אני גם מבסוטה. מה? תורידי 20 שנה. ואז כמה? תגלי להם. 47. וואוי. תודה חיים שלי. היא באמת אמורה למרוח את זה ככה כמו רולה?